אני רוצה את הכרטיס של החווה. שלום דני. שלם אותי מרחוק יותר. אני התקשרתי. אתה מוכן דני? תעשה פוזה טובה. יא דפוק, אני התקשרתי. חכה, תפסיק להזיז את הטלפון. ביטלתי את הכרטיס! תבואי אומן. למה אבל? כי אמרת לי שאתה לא הולך לחווה. אני רוצה לבטל, אני רוצה להזמין מחדש, יש לך כסף. אז אתה דפוק? אז אתה כן הולך לחווה. תסתכל קצת על סבא, תצלם את סבא שנייה. אתה דפוק? צילמת לפחות? כן, אני אראה לך עוד תענה רגע. לי, מה אתה דפוק? מה אתה דפוק? חוות השניצלי! יש עוד תעניינים. למה אתה עונה לי בשאלה? אני שואל אותך שאלה, מה אתה דפוק? אני הזמנתי כרטיס היום, אני רוצה לנסוע. תתקשר לאבא שלך, תתקשר. מה השאלה? מה אתה דפוק? תגיד דני, ההורים שלך, בואנה ההורים שלך, למה אתה עונה בשאלה? ההורים שלך תאומים? זה מוקלט? לא. ומה? חשבתי זה מוקלט. זה דפוק, זה סרט. לא מוקלט. מה קשור מוקלט?